גדלתי בבית שהיו בו שתי שפות, שתי תרבויות, שתי דתות, ואני זוכרת שגם בתור ילדה, כבר אז ידעתי ליהנות מזה. והיום אני יודעת שלמרות כל האתגרים שזה מביא איתו, וכל הקשיים לפעמים, זה גיוון לי את העולם בצורה בלתי רגילה. ומעניין אותי לפגוש עוד זוגות כאלה, כמו ההורים שלי, שחצו איזו גדר מטאפורית, או אמיתית אפילו, בשם האהבה. דג'ימבי. תמיד אומרים שאם שני אנשים אוהבים משהו שלישי, זה יוצר את המשולש החשוב הזה, שהאהבה צריכה את המשולש הזה בעצם. Luanara favera Israel Luanara Luanara favera Israel Luanara Inubeli I'm Lamin Bangura from Guinea. I married with Rachel. We are 22 years together. אני צילמתי את התמונה הזאת. אם היית שואלת אותי, בוא נגיד שנפגשנו, היית מתארת את היום הזה, שאנחנו עושים חזרה פה, ויש לנו ביום שלישי את הסטודנטים, ואם היית מתארת לי את זה אז, הייתי אומרת, אוקיי, סטופ, הכל בסדר, זה מה שאני רוצה. כשאני הכרתי את אפריקה בפעם הראשונה ב-88, הוא עבר לגמביה. אמרו לי שבגמביה ליד העץ הגדול, יש שם מקום טוב של מתופפים ורקדנים, אני חייבת להגיע לשם. אם אני מגיעה לאיזה מקום, זה המקום האמיתי. הבאתי את התוף, ואז התחלתי למתוח את התוף, איך שאני יודעת, איך שאני עושה, והתפרנסתי מזה כבר 10 שנים. והוא ממש היה רגיל שבחורות לבנות שבאות, אז הם מותחים להם את התופים, והם מסדרים להם את התופים. אז הוא אומר, וואו. One student come to tell me, Sabula, this woman come from Israel, Yehudi. Nah, he tell yes. The first time, my father tell me one day you can meet all Yehudi people. I see them from 1943 in France, because my father is army, you know, colonel from Senegal. Now I go to my rabbi to tell him, I see one woman Yehudi, tell this is your wife. התחילו לעוף בינינו דברים, כאילו הוא לקח את הפלייר שלי, אני נתתי לו זה, ואחר כך הוא נתן לי בוטני, וכל מיני... הלב שלי היה דופק, לפעמים הוא היה כל כך דופק, שחשבתי שכל סרה קונדה שומעת... מה היה האתגר הכי גדול, הקושי הכי גדול, כל השנים האלה? באמת היה לו קשה ללכת לקנות דברים וזה. ועד עכשיו קצת קשה, כי הוא לא בטוח אם הוא ילך לבד. את יודעת מה יכול לקרות לבן אדם שחור שהוא הולך סתם ונתקע בכל מיני מקומות שלו, את יודעת. הוא לא הסתובב לבד. אם כבר אז איתי. Me, I have all my paper. 20 years I'm here. Nobody make me any balagan. אם אנחנו עוברים בנתב"ג ורוצים לשאול אותו, את יודעת, מי אתה, מה אתה, וזה, הוא איתי, הכל בסדר. You follow the law, you don't have any problem. הוא לא מסתובב הרבה לבד חוץ מהמקום שלו. כאן הוא מתפקד. בגלל זה יש לנו כזה מקום גדול, שיתפקד בגדול. יש לנו כאן, כמו שבאפריקה אומרים, קומפאונד, שזה דראם קמפ. שזה המתחם שלנו, ועם הסטודיו ללהקה, ועם הבית שלנו, וזה בעצם בית המקדש שלנו. בעצם. 1, 2, 3, 4, 1, כל אחד לקח את הכיוון שלו מהבחינה של היצירה. הוא אחראי על המתופפים, ואני אחראית על הריקוד. אני חושבת שהיצירה שלנו משגעת, ממש משגעת, כי האמת שהוא נותן לי המון רוח. לפעמים אני אומרת לו, אני רוצה כל יום חיבוק, ואז אני ממש משתדלת כל יום, וכל יום, וביום השלישי אני כבר... היום נהיה עסוק מדי ולא יודעת. אבל מצד שני, את יודעת,
החיים שלנו יותר מדי רגושים וסוערים. My secret is to be patient. This is my secret. אם אני לא רואה אותו שעה-שעתיים, אני מאוד מתגעגעת. אני גם לא רואה את עצמי עם מישהו אחר. You can go to MasterChef one day. No. למה לא? You can show them how you make the fish and the peanut butter. Nobody make fish and peanut butter. Rice. Rice, sauce, piment, the pepper sauce. Yeah, the pepper sauce. mango, yeah. And mango.